עצירה לשיווק עם דודי דשא. תודה שנשארתם איתי לחלק השני של הפרק ההצעה שאי אפשר לסרב לה, וגם כאן יש לנו 4 חלקים. החלק הראשון הוא הפחד או מתן תחושת הדחיפות והבהילות, או מה שאנחנו מכירים יותר FOMO, Fear of Missing Out, או Fear of Missing an Opportunity. ולפני כן, אזהרה. מאוד מאוד חשוב שנבין שהמונח הזה, FOMO, או המונח הזה של האיום בפני הפספוס, נשחק עם הזמן בשל חוסר אמינות וחוסר תוכן אמיתי שעמד אחרי הדברים. לאיומים האלה או להבטחות האלה לא היה כיסוי. לכן נורא חשוב לבוא ולהגדיר את הדברים האלה, לא רק האמינות שאחריהם, אלא איך היא נראית ואיך היא באה לידי ביטוי. לדוגמה, יש לנו בקורס 50 אנשים, נרשמו עד עכשיו 43 אנשים, נותרו עוד 7 אנשים, קצב ההרשמה הוא כזה וכזה, ואם לא תקבל או תקבלי החלטה עד התאריך המסוים שהוא קרוב מאוד, תפספס. נתנו משהו שנשמע אמין, כרונולוגיה מסוימת, נתונים רלוונטיים שבהחלט יכולים לגרום ללקוח שמעוניין בשירות שלנו או באותו מוצר שאנחנו מציעים, שאם הוא לא יקבל החלטה בפרק הזמן המסוים הזה, הרי שהוא יפספס. בנושא המחיר, שהוא נושא קריטי בקבלת ההחלטות של הלקוח, אנחנו עד שלב זה מראש קבענו שהמחיר יהיה כזה, והחל משלב זה המחיר הופך להיות גבוה יותר. ככה החלטנו, ככה אנחנו מתייחסים, ככה אנחנו מתנהגים, זה מה שנקרא ה-price policy שלנו, מדיניות התמחיר שלנו, ככה אנחנו עובדים. מי שעשה עד עכשיו ירוויח, ומי שכאן יצטרך לשלם יותר. והדבר הנוסף והחשוב ביותר, שזה יבוא מהבטן. ברגע שהדברים הם אמיתיים, נכונים, והתחושה שאנחנו נותנים היא גם נתפסת ככה בעיני הלקוח, והוא במובן מסוים בהחלט יכול לקבל את האיום הזה כמשהו אמיתי וללכת איתו קדימה. אפשרות נוספת זה לתת ללקוח את התחושה שאם הוא לא מקבל את ההחלטה, הוא מפספס בהיבט שלו, הוא לא שייך, הוא נשאר בחוץ. הווה אומר, בקורס שלנו פרופיל האנשים הוא כזה, כזה וכזה, אתה או את יכולים בהחלט להתאים, קצב ההרשמה הוא כזה, ואם לא תקבלו החלטה, אתם תישארו בחוץ, missing out, אבל ממש missing out. דבר נוסף בעניין הזה של להרגיש שייך, יש טכניקה נוספת שנקראת juice. על זה יש פרק מיוחד, אותו אסביר בשבוע הבא, הכנתי לכם אותו מראש, שווה להישאר בסבלנות עד לעוד שבוע, אבל בואו נעבור לחלק הבא. הפרק הזה הוא למעשה חותם האמינות שלנו. זה הפרצוף שלנו, זה חלון הראווה שלנו, זה הרושם שאנחנו מותירים אצל הלקוח, והלקוח מבקש לראות את הדברים האלה. מדובר בעדויות של לקוחות, מדובר בעדויות מצולמות של לקוחות, לפעמים תשבחות או חוות דעת בדף הנחיתה שלנו, בדף הפייסבוק שלנו. כל עדות שהיא המעידה גם על הכישורים, גם על התוצאות וגם על האישיות, היא בהחלט נכס שאנחנו יכולים לצאת איתו החוצה ולהראות. אישית, אני לא ממהר לשדך מתעניינים אל הלקוחות שלי, לקוחות הם רכושי, הם רכוש החברה שלי מה שנקרא, ואני לא ממהר לחלוק את הרכוש הזה. לא אחת דברים יכולים ליפול בין הכיסאות, ולכן אני מאוד זהיר בהיבט הזה, אבל יש מספיק דברים אחרים שאני יכול לשתף אותם, לראות case studies כאלה ואחרים, כל עוד הם רלוונטיים לגופו של עניין ולגופה של הצעה, שלא לדבר על גופו של לקוח. זה שלב חשוב באמינות, לפעמים זה דיל ברייקר או דיל מייקר, זה לא הדבר הראשון שאנחנו שמים בהצעה, זה אחד הדברים האחרונים שאנחנו שמים, מכיוון שזה הרושם האחרון, הסופי והמנצח, שהלקוח שלנו לוקח לפני קבלת ההחלטות שלו. כשאנחנו מדברים על הפרק הכתוב הזה של ההצעה הכתובה, זוהי למעשה הנגשה של החומר אל הלקוח. לפני כן חשוב שנזכור דבר חשוב, אני לוקח אתכם אחורה לפרק שעסק במודל 4 הצבעים מוקף באידיוטים, וחשוב מאוד שנתאים את המלל ואת הנוסח לאותו צבע של בן אדם שאליו אנחנו מכוונים את הדברים האלה. זה נורא חשוב, הייתי אומר זה אפילו קריטי. אם הדברים האלה לא יותאמו אליו באופן מעשי, אנחנו עלולים לפספס.
אין ספק שמדובר כאן בפרק בפני עצמו, פרק פ' משמע פשטות, רגש וקונקרטיות. אם נקפיד לשמור על שלושת המאפיינים האלה, אנחנו נוכל להגיש משהו מאוד מאוד אפקטיבי. כשאנחנו מדברים על פשטות, קצר, פשוט, משפטים קצרים, משפטים ברורים, נהירים, שהלקוח יוכל אפילו גם לראות את הדברים מול העיניים, בלי להסתבך ובלי להתפלפל. כשאנחנו מדברים על רגש, תיצרו מצב שבו שייכו את הדברים ללקוח ושייכו את הלקוח על הדברים, משמע, אנחנו בהחלט יכולים לראות אותך כאן וכאן. אנחנו חושבים שזה מתאים לך. זה בדיוק מה שחשוב וחסר לך ואנחנו משלימים כאן. לגעת בלקוח, רגש. בנושא של הקונקרטיות זה הפרק התוצאתי, זה החלק התוצאתי, שאנחנו מדברים, אנחנו ניקח אותך קדימה, תסבירו לאן, תסבירו באיזה קצב, תסבירו מה המשמעות, תראו תוצאה, אבל לא רק ברמת הסיסמה של אתה תתקדם והעסק ירוויח יותר, אלא להסביר במה מדובר, להיות מאוד מאוד ברור. מצד אחד להבטיח את ההבטחה, את התוצאה, בצד שני להסביר אותה שוב, בפשטות, בדברים שיהיו נגישים ללקוח. פרק בפני עצמו, סגרתם את הפרק הזה כמו שצריך, הצלחתם. בואו נעבור לחלק האחרון. כשאנחנו מדברים על הצעה מותאמת אישית, כאן אני אומר שוב ומבקש להזהיר, הימנעו מאותן הצעות גנריות, כי הצעה כוללת לכולם היא הצעה לאף אחד. ככה זה פשוט, ככה ברור. תתאימו את ההצעה. אני מקבל הרבה מאוד הצעות גנריות שרק מחליפים את השם, אז כבר הייתי סיגל והייתי יואב, אבל לא, אני דודי, ואני מאוד מאוד לא אוהב לקבל את הדברים הגנריים האלה, וכיוון שהם אינם מדברים אליו. אלא ההצעה חייבת לדבר לא בהכרח אל הלקוח, אלא לסיטואציה בכלל. מתייחסת ללקוח, מתייחסת לחברה, מתייחסת לשוק, מתייחסת למוצר, שהלקוח מהצד השני שקורא יבין שמישהו כאן עשה שיעורי בית, מישהו השקיע, מישהו יודע, אנחנו באים עם דברים שהם רלוונטיים וקונקרטיים לגביו, משמע אנחנו יודעים שקיים קושי בנושא הזה והזה, הפתרון שלנו יעזור לכם לקדם את העסק למקומות האלה והאלה, זאת אומרת, ההתייחסות חייבת להיות צבועה בהרבה מאוד ידע בשיעורי בית וההכנה שעשינו, ובכל מה שקשור, אני אומר שוב, עזבו את הקטע של הלקוח בהיבט הפרסונלי, כי דיברנו על זה קודם, אנחנו מדברים על הסיטואציה כסיטואציה, כפתרון, שמישהו מהצד השני יזכה אתכם בהרבה נקודות זכות, בזכות העובדה שעשיתם שיעורי בית ואתם באמת נותנים לו פתרון. אנחנו לוחצים לו על הכאבים, אנחנו אולי מרחיבים לו טיפה יותר, אבל אנחנו באים עם סל מוצרים וסל פתרונות שהוא רלוונטי אל הבעיה שלו, ובכך אנחנו למעשה גורמים לו להבין שיש כאן משהו שבאמת עוזר לו ומקדם אותו, ולא סתם איזושהי הצעה. זהו, הסתיים הפרק הזה המאוד מיוחד של ההצעה שאי אפשר לסרב לה. אני רק רוצה להזכיר שוב, ג'וס בשבוע הבא, אחלה מיץ שבעולם הכנתי לכם, שווה לחכות. אני מבקש לבוא ולהזכיר, אל תגידו אף פעם שיש לכם הצעה שאי אפשר לסרב לה, מכיוון שההזמנה היא הזמנה לצרה לא קטנה, בניסיון, תרמתי לכם לא מעט. למי הפרק הזה מתאים? לכל אלה שבאמת מוציאים הצעות מחיר. הצעות מחיר לעתים מורכבות יותר, רציניות יותר, לתהליכים שלוקחים זמן. אני בהחלט יכול לעמוד לרשותכם, להיות חלק מהתהליך הזה של הכנת ההצעה, כדי שלא יסרבו, שיקחו אתכם, תמיד. תודה שהייתם איתי, להתראות בפעם הבאה.